ג'וניור. היי, אני דורה. ואני בוץ. היום אני משחקת ברופאה. דורה הרופאה. זה מכשיר סטטוסקופ. רופאים משתמשים בו כדי לשמוע את הלב. המכשיר מגביר את עוצמת השמיעה. ילדים, הקשבתם פעם ללב שלכם? או, אני רוצה שתקשיבי ללב שלי, דורה. בסדר, בוץ, בוא נקשיב ללב שלך. האם הלב של בוץ כאן? זאת הרגל של בוץ, זה לא הלב. האם הלב של בוץ כאן? זה הראש של בוץ, זה לא הלב. האם הלב של בוץ כאן? נכון, הנה הלב שלו. בואו נקשיב. וואו, בוץ, הלב שלך נשמע חזק. אופשי! מה זה היה? אופשי! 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 זה נשמע לי כמו התעטשות. מישהו מתעטש שם! אופצ'י! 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 מישהו צריך עזרה מיידית! דורה הרופאה בא לעזור! ים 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 ים! דלישס! וואו! רגע אחד, אנחנו לא יודעים מאיפה האפצ'יקים מגיעים. או לא! ממי אנחנו מבקשים עזרה כשאנחנו לא יודעים לאן לפנות? מפה! מפה, נכון. אתם תעזרו לי. אתם יכולים לבדוק במפה ולמצוא מאיפה מגיעים האפצ'יקים? תגידו בבקשה מפה. תגידו מפה! תגידו מפה! אם תצטרכו מקום למצוא, בשביל זה אני כבר פה, אני מפה. אני מפה, אני מפה, אם זה רחוק או כאן ליד, אני אקח אתכם מיד, אני מפה! אני מפה, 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 אני מפה! דו. ניק ג'וניור.